אתה לא מסתבך עם השאלות האלה. אבל בגלל שיש לך כסף, אז עכשיו יש לך זמן לחפש על משמעות החיים, הבנת? זה כמו שקודם אמרתי, אם אתה רעב, עכשיו אתה מחפ... אם אתה היית רעב, שכחת שאתה בודד. ואם אתה לא רעב, עכשיו אתה קולט שאתה בודד. בדיוק אותו דבר. בסוף אתה בכל מקרה מתעסק במשהו. כאילו... אז להבין את המציאות זה לא כמו להבין את המשמעות החיים? אותו דבר. תמיד שאתה שואל שאלה, תמיד שאתה שואל שאלה, אתה שואל האם זה ככה או שונה, תמיד תניח שזה דומה. כי אנחנו פה לא עומדים להבין את צורך החיים, לא? לא. טעות. הלאה, תמשיכי. בואי עכשיו נחזור לשאלה הראשונה שלך. מה הייתה השאלה הראשונה? איך עליי לקבל את הרגשות שמתעוררות בכלבי החיים? יפה. אז מה התשובה? שמה את מבינה מה התשובה? שאני צריכה להתבונן ש... שמצד אחד, תמיד תזכירי שיש מצדדים. מצד אחד... שלוש. מצד אחד... הן טובות. מצד אחד הן רעות. אז לא, בוא נלך על השאלה הזאת. איך את צריכה להתמודד עם רגשות שעולים בך כשאת שומעת מישהו שאומר משהו? אז מצד אחד את לא צריכה להתמודד עם זה בכלל. שכחי, תחשבי שהיית פרפר. סתם, עלה, נפל, מה אני צריכה לחשוב על זה? לא צריך. מצד שני, לא, מה זאת אומרת? יש לזה משמעות. גם את הפרפר אני צריכה לנסות להבין. ונהיה, יש פרספקטיבה שאומרת, אין לזה משמעות. למה זה פה? כי זה פה, עכשיו זה נוצר, בעוד שנייה זה ייעלם, אין לזה קשר לרגע הקודם, אין לזה קשר לרגע הבא. יש פה שולחן, הוא יהיה פה גם בעוד רגע, כל מה שהיה היה, כל מה ש... כאילו כל מה שקיים תמיד יהיה קיים, תמיד היה קיים, וגם אם אתה לא תסתכל על זה, זה עדיין יהיה קיים, וגם נעלים את זה, זה יהיה קיים, ולכן זה מחויב המציאות בכלל שזה קיים, ואין שאלה למה זה קיים, זה תמיד קיים. ומהצד הזה, אין שאלה למה זה קרה. כי זה, בכל מקרה זה קורה תמיד. נגיד שמישהו זרק עליך אבן, אתה אומר, רגע, למה הוא זרק על אבן? כי אתה מניח שקודם הוא לא זרק עליך. אבל אם היה לך תפיסה שאומרת שכל הזמן, כל הזמן הוא זורק עליך אבן, וכל הזמן הוא לא זורק עליך אבן, וכל הזמן יש את כל המצבים, אז כרגע ראית את האופציה של זרק עליך אבן, אבל לא מעבר לכך. עכשיו, הפרספקטיבה הזאת, בשביל מה אני צריכה לחקור? מה אני אחקור? יש את כל המצבים, כל הזמן, את כל האופציות, וזה אחת מהאופציות. זהו, אין מה לחקור. אבל אופציה נוספת אומרת, לא, כל דבר שקורה, יש לו סיבה, יש משמעות. אבל אז, מהפרספקטיבה הזאת, צריך לבדוק כל דבר. למה יש פה שולחן, ולמה יש פה פרפר, ולמה אני אוהבת אותו, ולמה אני שונאת אותו, הכל לבדוק. מבינה? ופרספקטיבה נוספת אומרת שזה גם לא משנה. אתה יכול לבחור לבדוק, אתה יכול לבחור לא לבדוק. את הבנת את הנקודה? כן, אז כשאני מסתכלת על הפרספקטיבה שאומרת לי שלכל דבר יש משמעות. כל דבר זה לכל דבר. אז לברר את זה בכלל הרגשות שמתעוררות? כן, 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 כן. מה אני לומדת מזה ומה המשמעות של זה ומה זה אומר לי ומה זה לא אומר לי ומה אני חושבת שזה אומר לי. הכל לברר. הכל הכל. אבל מכל דבר, לא רק מדברים קיצוניים, כל דבר. את רואה נגיד, את הולכת ברחוב, את רואה שקית זרוקה על הרצפה. מה המשמעות של זה עבורי, מה זה אומר לי, מה אני לומדת מזה, מה אני יכולה ללמוד מזה, מה זה אומר לי על עצמי, מה זה אומר לי על העולם. את יוצאת החוצה, את רואה עץ. מה זה אומר לי, מה אני לומדת מזה, מה זה אומר לי על העולם, מה אני יכולה להשכיל מזה. זה פרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, לא משנה מה קרה לך, לא מעניין. גם אם העץ נפל עלייך וזה וזה, וגם אם העץ פתאום קופץ, מתחיל לדבר איתך, רודף אחרייך, אכפת לך למה. תחשבי פתאום עכשיו העץ, דז, מתחיל לדבר בשם שלך, זה דבר, איך קרה? תעצבי מה המשמעות של זה, מה זה משנה? תחשבי שהוא סתם עומד שם. והנה זו הפרספקטיבה הפוכה. הפרספקטיבה נוספת אומרת שזה לא משנה מה תבחרי. את רוצה להתייחס לזה ברצינות, להתייחסי. את רוצה להתייחס, אל תתייחסי. מה הבנת? אני א', יש עכשיו עוד שאלה, כי אני תמיד מתייחסת לרגועים הכי משמעותיים שקוראים לי, נגיד. אז את זה שיניתי לך קצת. רגע, טוב, טוב, תכף עכשיו. את אומרת שאת מתייחסת למשמעותיים ולא מתייחסת ללא משמעותיים. אז מה האמת? אז מה האמת? אז מצד אחד צריך להתייחס רק לגדולים. מצד שני צריך להתייחס רק לקטנים. מצד נוסף צריך להתייחס לשניהם בשווה. מצד נוסף לא צריך להתייחס לאף אחד מהם. גם בזה עצמו יש את כל ההיבטים. יש היבט אחד שאומרת שאת עושה נכון, שאת מתייחסת רק לדברים החשובים.
שבית אחר שאומרת, לא, מה זאת אומרת? אם אלוהים מדבר איתך דרך זה שמקללים אותך, הוא גם מדבר איתך דרך זה שאת רואה קיר. מה, הוא מדבר איתך רק כשמקללים אותך? הוא מדבר איתך גם סתם שרואים עץ ברחוב. ובכל דבר יש משמעות. עכשיו נגיד פה על השולחן יש בקבוקים, נכון? מה המשמעות? עכשיו, יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, נכון? 2, 4, 6, 7, נכון? עכשיו, נכון שיכולו להיות פה 6, יכולו להיות פה 8, נכון? עכשיו, מה המשמעות של זה שיש פה 7? מי עכשיו עושה שיהיה פה 7 בקבוקים? אלוהים. עכשיו, הוא יכול לעשות שיהיה פה עכשיו 3, נכון? אז למה הוא עושה 7 ולא 3? מה המשמעות של זה? מה הוא מנסה לומר לי? הרי אם את מאמינה שהכל מאלוהים, והוא עושה את הכל, והוא בא ללמד אותך, אז הוא גם מנסה ללמד אותך בזה שיש פה 7 ולא 3. וגם בזה שהם מסודרים בצורה מסוימת. וגם בזה שבכל אחד מלא בצורה מסוימת. נכון? אם הכל מאלוהים, וכל מה שאלוהים עושה זה עם חוכמה נפלאה ומופלאה, עם איזה מסר גדול, אז יש מסר גדול, גם בכמות הבקבוקים, בכמות שיש בהם, במה שכתוב על כל זה, בזווית שהם עומדים, בכל דבר יש משמעות. אתה לא יכול להגיד, אלוהים הוא מאוד חכם, הוא לא עושה דברים סתם, אבל את זה הוא עשה סתם. מה זאת אומרת? אם הוא חכם והוא לא עושה סתם, אז גם את זה הוא עשה סתם. מבינה? עכשיו, אז מה האמת? אז האמת היא שמצד אחד, את צריכה לבדוק הכל, הכל הכל לבדוק, הכל לבדוק, הכל, הכל כולל הכל. את רואה אפילו את שומעת רעש של המזגן, את שומעת רעש, מה המשמעות של זה עבורי? למה לא שומעת רעש אחר? את רואה זבוב אף, למה הוא אף ככה, למה הוא לא אף לשם, למה הוא לא עצר, למה הוא המשיך? כל דבר. כי אלוהים עושה את זה. אלוהים בכבודו ובעצמו עכשיו מחליט שיהיה פה זבוב. למה הוא מחליט שיהיה פה זבוב? מה הסיבה? מה? אני אדבינו באשר זבוב. כן, נכון. את אומרת, למה? למה היה זבוב? ולמה הוא הלך לפה ולא הלך לשם? למה? מה זה אומר? הרי מי שעושה רעידת אדמה, נגיד שיש רעידת אדמה, אנשים אומרים, מה המשמעות? מה המשמעות? בזה שיש זבוב, מה המשמעות? מבינה? עכשיו, אז מה האמת? אז מצד אחד, את יכולה להגיד, לא, תראה, יש דברים חשובים שצריך לבדוק, והדברים השכיחים לא צריך לבדוק. וזה נכון, אפשר למצוא סיבה למה זה נכון. אבל אפשר להגיד, לא, אם יש משמעות, יש משמעות לכל דבר. אפשר להגיד, רגע, אז אולי אין שום משמעות לשום דבר. יש את כל ההיבטים. מה היה לנו? אם אני רוצה להתייחס למציאות, אני צריכה להתייחס גם למה שקורה בלא מעניין. את רואה זבוב עם רגל קצרה, את אומרת למה הרגל שלו קצרה, למה היא לא ארוכה? כל דבר. את רואה שערה על האצבע, למה יש פה שערה? כל דבר. כל. אלוהים עכשיו עושה פה שערה, למה עושה פה שערה? אני מניחה שאני לא אגיע לכל פרט, אבל אל תניחי שום דבר, תתחילי לבדוק. תראי מה תגלי בסוף. אולי בסוף תגלי דבר גדול. אולי בסוף תגלי מה המשמעות האמיתית של העולם. הבנו את העניין הזה? מה את הבנת? בקשר לסוף, אם אנחנו לא בודקים, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים, אם אנחנו בכלל בודקים משהו, אז צריך לבדוק הכל. אם אתה מאמין שהכל מאלוהים, או שיש לזה משמעות, אז מה, מי מחליט שלזה יש משמעות ולזה אין? אז יש לה הכל. אם אנחנו לא בודקים בכלל? אז זה גם בסדר. טוב, הנושא הזה, שאלות עליו? כן. כן, מה השאלה? אפשר לחקור את הנושא, למה יש אישה בקבוקים? בהיבט הזה כמובן, בהיבט זה שיש משמעות. תראה, בוא נדבר על הנושא, למה יש פה 7 בקבוקים, ולמה בזווית כזאת, ולמה בגובה כזה, וברוחב כזה, ובצבע כזה, ובמקום כזה, ובזמן כזה, וכו' וכו', נכון? ולמה הם הובאו לפה על ידי זה, ולמה הם יובילו לתוצאות מסוימות, ולמה התוצאה, ולמה אירועים מסוימים הובילו אליהם? בוא נניח שיש משמעות לכל דבר. עכשיו, אז אנחנו נכנסים פה לאלפי שאלות. על כל פרט, אלפי שאלות, כל ביתים, ולמה זה ככה, ולמה זה בצבע הזה, ובזווית הזאת, במיקום הזה. עכשיו, אם אתה מבין, אם אתה חושב שיש משמעות לדברים הגדולים,
אתה שואל לגדולים. אתה שואל למה אני חושב שיש משמעות לגדולים? כי ואז אתה מוצא איזה הסבר. אז אתה אומר, רגע, מהצד שיש משמעות לדברים הגדולים, אז יש גם משמעות לדברים הקטנים. יפה, רגע, בסדר. לא, שנייה, ואז קודם כל אתה מבין שאם יש משמעות לגדולים, יש לקטנים, ואם לא, אתה צריך למצוא איך זה יכול להיות. כאילו מה? למה יש משמעות לקטנים? לא, מאותו סיבה שיש משמעות לגדולים. כאילו, אם אתה אומר, לא יכול להיות שלא אם סתם יעשה תאונת דרכים, לא. כן, כן, אם אתה מניח שיש משמעות לגדולים, אז יש משמעות לקטנים. אלא אם כן תמצא לי את ההסבר, מה ההבדל בין הקטנים לגדולים, ואיך מחליטים אם יש משמעות או אין משמעות. יפה, עכשיו, זה בעצם מוביל אותך, ההבנה הזאת מובילה אותך להבין בצורה חדשה את עניין המשמעות של החיים. אתה מבין? כי אם חשבת שיש משמעות רק לדברים הגדולים, אז אתה מסביר את משמעות החיים בצורה מסוימת, למה הוא מת בשבת? כי הוא נסע בשבת. בסדר? אז אתה אומר, ולמה הוא מת ביום ראשון? מה הוא עושה? מה היה ביום ראשון דווקא? עכשיו, שנייה, עכשיו. אז אם אתה תתחיל לחפש משמעות לכל דבר קטן, זה בעצם ישנה, קודם כל מה שיקרה, זה ישנה את הצורה שאתה מחפש משמעות. כי אתה מבין שאתה עכשיו צריך, כי למה, לפי מה בן אדם מחפש משמעות? לפי תפיסת המציאות שלו. יש לו תפיסה של טוב ורע, אבל לפי זה הוא מנסה לסדר את משמעות האירועים. אבל אם אתה תתחיל עכשיו לחפש, להגיד, רגע, אוקיי, אז אלוהים מרמז לי רמזים, וזה אוקיי, ולמה הוא שם את הבקבוקים ככה? עכשיו פה אתה לא יכול לבד מה תפרש לי, תפרש לי כי זה טוב, כי זה רע. עכשיו, אז קודם כל, ההבנה הזאת שאם יש משמעות לגדולים, יש משמעות לקטנים, היא מובילה אותך לכך שאתה מבין שמה שאתה חושב שזה המשמעות, זה לא המשמעות. כאילו, כי המשמעות של למה יש פה בקבוקים, החוקיות שלפיה הוחלט שיהיו פה בקבוקים, היא בדיוק אותה חוקיות שלפיה הוחלט שהבקבוק יעוף באוויר על הראש של הבן אדם. אני אתן לך דוגמה, נגיד שפתאום עכשיו בקבוק יקום, פתאום דמיין מרחף לאוויר, פתאום בקבוק מרחף ומתחיל לדבר. השאר אנשים, רגע, מה זה? איך זה יכול להיות? מה זה אומר? מה קרה? אולי יש פה איזה תהליך, איפה, נכון? השאר היום אומרים איך יכול להיות, לא ייתכן. אנחנו השאר מצלמים בווידאו, כסף, סיפורים, עכשיו. עכשיו, אבל אתה עכשיו, מה העניין? אז למה שהבקבוק נמצא על השולחן שותק, אתה לא שואל למה הוא שותק? אתה מבין? עכשיו, החוקיות, עכשיו, אם יש מחוקק ראשון, ויש מסובב ראשון, אז כמו שהוא יכול לגרום לבקבוק הזה להשמיע צלילים, הוא יכול לגרום לבקבוק הזה להשמיע צלילים. עכשיו, אם הבקבוק הזה משמיע צלילים, היית שואל למה משמיע צלילים, מה משמעות הצלילים, אז עכשיו, עכשיו, בן אדם עונה תשובות מסוימות, אתה יודע למה זה דיבר איתי? כי אלוהים רצה משהו מסוים. אוקיי, ואז אתה אומר לו, ולמה עכשיו זה סתם מונח פה? ולמה יש שם סתם שולחן? עכשיו, הרעיון הוא שההבנה שאתה מתחיל להסתכל על הדברים הקטנים היא גורמת לך להבין שמה שחשבת שאלוהים פועל לפי חוקיות מסוימת זה לא החוקיות הזאת. למה? כי אתה לא מסוגל לפי חוקיות הזאת להסביר גם את שאר האירועים. לדוגמה, בן אדם חושב שיש חוק שאומר שכל העצמים נמשכים לכדור הארץ, אז הוא מגלה שזה לא נכון בכל מקום. ואז הוא קולט שזה לא החוק האמיתי. הוא אומר, לא, אם החוק שחשבתי שעובד פה לא מסביר את התופעה ששם, אז כנראה שזה לא החוק. כנראה שיש חוק מקיף עוד יותר. תודה למה אני מתכוון? בחוק המשיכה. פעם חזרו שהכל נופל לארץ, ואחר כך אמרו, רגע, אז למה שם זה לא נופל? למה שם זה אפל? למה ככה? אז אמרו, זה לא החוק, כנראה יש חוק אחר. ואז אחר כך מצאו עוד יוצא דופן, ואז עשו עוד חוק, ועוד מקיף, ועוד מקיף. אז חשבו משהו מסוים, אז גילו שבתורת הקוונטים זה עובד אחרת, ואז אמרו עכשיו צריך למצוא עוד חוק. עכשיו, מה אני בא לומר? שברגע שאתה מתחיל להתבונן על הדברים הקטנים, אז בעצם זה גורם לך להבין שהצורה שבה הבנת את החוקיות היא לא מדויקת. היא חלק מאולי, אבל היא לא החוק הראשון. תבין, עכשיו, ההבנה הזאת, זה הבנת את הנקודה. מה הבנת בנקודה הזאת? כי עכשיו על זה מבססים עוד הבנה, אתה מבין? זה כאילו, הבנה ראשונה שיש משמעות לדברים הגדולים, הבנה שנייה שיש משמעות לדברים הקטנים, ועכשיו הבנה שאומרת שאם יש משמעות לקטנים, ובצורה שהסברת את הגדולים, אתה לא יכול להסביר את הקטנים, זה אומר שגם בצורה שהסברת את הגדולים היא לא מדויקת, וזה תסביר את זה עד לפה, ועל סמך זה בונים עוד הבנה. עד שמגיעים למשמעות האמיתית. מה אתה מבין? ולחזור לשבת. כן, תסביר מה הבנת. מה
מה התחדש לך בדקות האחרונות? קודם כל, אם בן אדם שואל את עצמו מה המשמעות למשהו, שזה דברים שקורים לו, שמפריעים לו, שקודם כל צריך להתייחס לכל דבר. ואם הוא מנסה לחפש משמעות למהלכים גדולים, שהוא מייחס אותם לאלוהים, אז הוא צריך לייחס משמעות למהלכים קטנים, ולכל דבר הכי קטן, שלכאורה אין לו שום משמעות בעיניו, שלא משפיע עליו. הכי טוב לכל דבר. כל דבר. לא הכי רק כל דבר. כל דבר. משהו? כל דבר יש לו משמעות, בגלל ש... מי מעביר אותו אלוהים? אותו אחד שעשה את הכסם הגדול, עשה את הדבר? עשה את הדבר הקטן. עושה. עושה. כרגע, עכשיו. במקום, בזמן, בצורה. אוקיי. ומה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה, שאם אתה מגיע להבנה הזאת שאם אתה רוצה את הכסף שלו, אתה רואה אם אתה רואה את הדבר הקטנים. זה אומר לך, קודם כל, אם הסברת ואתה את המשמעויות, הדברים הגדולים, ואתה לא יכול עם אותה חוקיות לתת אותה לדברים הקטנים, כלומר שגם הדברים הגדולים, חוקיות הזאת היא לא נכונה. היא לא הנכונה. היא לא הנכונה. אולי ביטוי של, אולי הייתה תהליך של, אולי. יש נקודות, נקודות קטנות, אבל זה לא החוק המקיף של הכל. בגלל שאם זה חוק המקיף של הכל, אני צריך לדעת גם את זה, להסביר גם את זה, וגם להסביר גם את הדברים הקטנים. אם זה לא צריך גם את הדברים הקטנים, גם את הדברים הגדולים, זאת אומרת שאין פה מחיים שותף. נכון. אז אני גם משאיר לך את המבט על החוקיות, על המשמעות שאתה נותן לדברים. ולאיפה זה מוביל? זה מוביל לכך שאתה אמור לחפש משמעות בצורה שונה. מה זאת אומרת? כי אם אתה מחפש משמעות לדברים ספציפיים, אז אתה מוצא משמעות כזו או אחרת, ממציא משמעות. אבל אם אתה פתאום קולט שאתה צריך למצוא משמעות לא פרטית, אלא כללית, אתה צריך לנסות למצוא חוקיות שלפי יעבדו סך כל האירועים. אז זה חיפוש אחר. זאת אומרת שאם נגיד נפל לך אבן על הראש, עד היום הייתה לך לזה משמעות מסוימת. עכשיו אתה קולט שאתה אמור למצוא משמעות שתסביר את סך כל הדברים הקיימים. אז אם תיפול לך אבן על הראש, אתה כבר לא תקפוץ עם איזה פירוש של משמעות, אתה תגיד רגע, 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 זו לא המשמעות האמיתית. כי אני מנסה למצוא את המשמעות של סך כל הדברים. עכשיו, ולמצוא את המשמעות של סך כל הדברים, זה אומר גם למצוא את המשמעות, תבין, יש פה שאלה עוד יותר קשה. כי גם צריך להבין את המשמעות למה זה ככה עכשיו, וגם להבין את המשמעות למה ברגע הבא זה משתנה. כי אחרי שתמצא לי את המשמעות למה יש פה שולחן, נגיד שיש פה עכשיו יד. הנה, היד פה. עכשיו, נגיד שעכשיו ישבו, מצאו את המשמעות למה יש פה יד. עכשיו הבנו למה אלוהים שם פה יד. אז למה הוא עכשיו רואה לי את היד? תבין? לא מספיק, אתה גם צריך למצוא לי את המשמעות שלפי יש יד, וגם למצוא את המשמעות שלפי האירועים משתנים. תבין את הנקודה?